במיטה עם בעלה ושבחיים לא ייפול לו חרוב שלו. נשמה שלי, מה אתה רוצה? למה באת אליי היום? אוי. אני באתי אליך היום בגלל שראש השנה מגיע ואני חייבת שהשנה הזאת תהיה לי שנה אל תגיד לי את המילה שהשנה הזאת תהיה שנה? ביצה. אני מבין שיש לבעלך בעיות עם הביצה, אז את חושבת על הביצה. אני מאחל לבעלך רפואה שלמה, אשכים גדולים, שאת מגיעה הביתה, שהוא יחכה לך ויהיה לו ביד חצי קילו של קיר. כי בעלך תמה. מה הבעיה? מה את רוצה למגן ממני? מדויקת, תהי זורמת, תהי חמודה. אני מעדיפה את הביצים אקסטרה לארג'. כן, מה הבעיה? קיר לא משהו, כאילו. עדיף שהוא יביא לי, מילה אחרונה. עדיף שהוא יביא לי חול. נראה לי שבעלך או מעינות המזרח שהם קמצנים דמיים, ידיים קפוצות. תראי, אני מאחל לך שאת תעשי מצוות ואינשאללה שנלכי ברחוב ותראי גבר שקודם כל הדבר הראשון שיבלוט אצלו זה פבלובה שלו. את תגידי לעצמך, למה אין לי פבלובה כזאת בבית? אני מאחל לך באמת שהאהבה שלך שיש לך בלב תצא החוצה, וכל פעם שאת תראי פבלובה מילה חדשה, כל פעם שאת תראי חנות, תיכנסי אליה פנימה עליה. תכלס, איך בבית עם בעלך הכל בסדר עם הילדים או שלום בית אבל טוב? החנויות משהו, השיפוצים נהדרים, החול, הקיר, הכל הולך פיקס, אבל אני חייבת שבלול. אני מבין אותך. אני חושבת שהבעיה שלך שאת לא אוכלת כשר גברת. את לא אוכלת כשר, את לא שומרת שבת. את לא שומרת נגיעה, את לא עושה פלטת שבת. מה שאני מאחל לך, שתגיעי הביתה, תשמרי נגיעה, תשמרי שבת, ותלכי למקווה. כל יום ראשון ללכת למקווה ולנקות את כל השיפוד שלך. למה כשהשיפוד לא נקי אצל האישה, זה עושה גם לבעל בעיות עם חלה. והמחלה חלה גם על החלה שאין לגברים שיש להם גם. את רוצה שנצא לבוא עוד 40 דקות? אני ממש מתנצל, לקחתי אקסטה, כל המוח שלי נדפק. המוח שלי נדפק, אני כולי באקסטה. אני ממש מתנצל. את רוצה להגיד משהו קונקרטי לפני שאני סוגר את הבית כנסת? אני חייבת ברכה, כבוד הרב. סגר, אני חייבת ברכה על. מה את רוצה? תגידי עוד פעם לשמעת? על הילדים, שיהיו בריאים, שיצליחו. לא לסגור. עוד זה מדבר וזה בא. לא לסגור. כבוד הרב, אתה חייב? סקילה רק אותך. אני בריך אותה, קודם כל שלך שכל. ובעזרת השם השנה, תיכנסי לעם ויחרביה, שתביא לבעלך, אחד יקרא לו בן זכר, אחד תקנה לו בת נקבה, ועוד 2 שיהיה להם דואר. בכל היום דואר נכנס, דואר יוצא, אבל שהם חס וחלילה לא יביאו הביתה אשכנזייה. זה ברכה שמזימן הבנתי. נחמד אבל למה? רוצה יותר? תימנים. אל תתקרבי לתימנים, זה יותר מחלה מבעלך. הם קמצנים, הם כל הזמן שומעים רבי שמעון בן עובדים, אבא שמעון, רק מזה הם עובדים. יום אחד הלכתי לחתונה, ראיתי 4 תימנים סביב שולחן, אחד מחזן גת, והשני כל היום מעשן בנרגילה שלו צנעני. תראי איפה היא גמרה, מסכנה, סך הכל לא עשתה כלום. אם את מסתכלת עליה, היא מזכירה לך מכשפה. טוב, אני חייב לזוז כבר, עוד מעט חושך. אכלת לי את הראש, אני חייב לזוז.